אני נוער גמני. נחטפתי לעזה ב7 באוקטובר. הוחזקתי על ידי החמאס במשך 8 חודשים, וחולצתי על ידי כוחות הביטחון ב8 ליוני. בתור ילדה יחידה להורים שלי, ובתור ילדה לאמא, אשר חולה במחלה סופנית, הדבר שהכי העסיק אותי בשבי זה הדאגה להורים שלי. זאת זכות גדולה להיות פה, אחרי 246 יום בשבי החמאס. זכות גדולה להיות לצד אמא שלי, אחרי 8 חודשים של אי-ודאות. זאת זכות גדולה לראות את ההורים שלי מוקפים בכל כך הרבה אנשים טובים. אני רוצה להודות לכוחות הביטחון ולצבא שלנו, החיילים, אנשי המילואים, הכוחות המאוחדים, ולכל מי שלקח חלק במבצע החילוץ וסיכן את חייו על מנת שאוכל לחזור הביתה. אני משתתפת בצער משפחתו של ארנון זמורה, שנפל בעת מבצע החילוץ שלי ושל 3 חטופים נוספים. לבי עם משפחתו. ארנון הוא גיבור ישראל, ובזכותו אנחנו כאן. תודה ענקית למשפחה ולחברים, ולכל מי שהשמיע את הקול שלנו בזמן שלא יכולנו לדבר. תודה לכל האנשים הנפלאים שתמכו במשפחה שלי בזמנים הקשים, לכל מי שתרם, שהתפלל ושנתן מעצמם בתקופה הארוכה הזאת. מאוד מרגש לחזור הביתה ולשמוע על כל האנשים הטובים שעזרו ותמכו. אני אנצל את המעמד הזה בשביל להזכיר שיש עוד 120 חטופות וחטופים בשבי החמאס, וביניהם אבינתן אור, בן זוגי, ממנו הפרדתי ברגע החטיפה. אמנם אני נמצאת בבית עכשיו, אך אי אפשר לשכוח את החטופות והחטופים שעד היום נמצאים בשבי החמאס, וצריך לעשות הכל על מנת שנוכל להחזיר אותם הביתה. אני מאחלת לכולנו ימים שקטים יותר, שנהיה מוקפים במשפחה, בחברים, באנשים טובים, ובעיקר שנדע לאהוב ולא לשנוא.